יש לנו, ברוך השם, בפרשה איזושהי מצווה מיוחדת שהייתי רוצה שטיפה נעסוק בה ונראה כמה דברים נפלאים וענייניים. כתוב ככה: זה יוצא בתחילת פרק י"ג, וכך מובא גם, יישר כוח, בספר החינוך ובמונה המצוות. כאן בפרשה הזאת אומרת התורה הקדושה: את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. עד כאן. אחר כך יש כבר המשך: כי יקום בקרבך הנביא או חולם חלום ונתן אליך אות ומופת. וידוע שכל הנביאי שקר למיניהם, תמיד הם רצו להוסיף ולגרוע מהמצוות של תורתנו הקדושה. יש פה איזה בעל הטורי מעניין מאוד, הוא אומר: כי יקום בקרבך נביא. אז הוא אומר שבקרבך, בגימטריה, זו האישה. מה זה הדבר הזה? כי יקום בקרבך, אומר בעל הטורים, פה זה חומש מקוצר, ברוך השם, אז אין פה את בעל הטורים הזה, אבל אם תסתכלו במקראות גדולות, אז תראו שכתוב מפורש, כן? אז כתוב מפורש: רבותיי, בקרבך זו האישה. מה ההסבר זו האישה? אז הגאון רבי עקיבא איגר, הוא כותב שבעל הטורים הזה מצונזר. זאת אומרת, הצנזורה של הנוצרים היא שלטה בהרבה ספרי הקודש שלנו, מכיוון שכאשר התפשט הבית דפוס והתחילו להדפיס את הספרים הלכה למעשה בפועל, אז הבית דפוס העיקרי זה היה באיטליה, ובאיטליה זה היה המעוז של הנצרות עד היום. ומכיוון שזה המעוז של הנצרות, אז לכן היו תמיד: מארסייך ומחריבייך ממך יצאו. אז היו כאלה שרצו למצוא חן בעיניהם והתחילו לספר כל מיני דברים שכתובים בתלמוד ובמפרשים, במערשה, ברמב"ם, בפירוש המשניות, ביד החזקה, בכמה וכמה מקומות בספרי הקודש. ואז הייתה גזירה קשה מאוד של שריפת ספרי התלמוד. לאחר השתדלויות רבות והרבה תפילות ותעניות, אז קיבלנו רשות מחדש להדפיס את הספרים, אבל שזה יעבור תחת ביקורת הצנזורה. וככה הם צנזרו הרבה הרבה גמרות ופירוש רש"י ותוספות ושאר מפרשים על תורתנו הקדושה בכל ספרי הקודש, כמעט בכל המקצועות. צנזרו הרבה דברים שלפעמים אפילו לא היו קשורים, אלא הם חשבו שזה רומז לשקר שלהם, כבר הם צנזרו. ברוך השם, אנחנו יודעים שלשקר אין רגליים ושפת אמת תיקון לעד. כמעט כל המקומות המצונזרים חזרו חזרה. אני, יש לי בבית ספר, קוראים לו חסרונות הצנזורה, ומי שמסתכל שם לא מאמין. צנזורה בשולחן ערוך, במערשה, ברמב״ם, ביד החזקה, בפירוש המשניות, בפעל הטורים, בכל כך הרבה ספרים, אבל יש שם חסרונות הצנזורה. כל המקומות המצונזרים יש שם את השלמות שלהם, והיום ברוך השם מכשור דרי מבחינת ספרי הקודש, ולא רק שחוזרים ומדפיסים את הספרים עם כל התוספות שצונזרו, אלא עוד עושים עבודת מחקר רצינית בכתבי יד שהיו ברבותינו הראשונים וכולי, בשביל לדייק את הדברים היטב בצורה המדויקת ביותר שלהם. אין ספק שזה עוד כמה סימנים לגאולה, שבעצם האמת צומחת וגודלת ואמת מארץ תצמח. אז גם פה בעל הטורים הזה הוא מצונזר, ככה אומר הגאון רבי עקיבא איגר. להגיד בקרבך זו האישה, זה עדיין לא אומר לי כלום, אבל אם אתם תראו בקרבך נביא, כי יקום בקרבך נביא, ומדובר פה על נביא שקר, אז נביא זה בגימטריה ובנה, כן?
הרי במילה נביא יש שם את האותיות בן, ויש שם יוד ואלף. יוד ואלף זה 11. אז אם תעשו ובנה, אז זאת הראשונה והאחרונה זה ו' ו-א', זה 11. ובאמצע זה בנה, זה בן נון. יוצא לנו מכאן, כי יקום בקרבך נביא, בקרבך נביא, בגימטריה, זו האישה ובנה. למי מתכוונים? לאותה מירי, כן? עם שוקי. שהם ככה סיפרו סיפורים, מה היא תגיד? שהיא הלכה ועשתה מעשה ככה בצורה אסורה? לא. אז סיפרו איזה סיפורי בדיות בשביל להשפיע על אותם עובדי אלילים שהיו באותו זמן בשביל שיצטרפו אליהם. בכל מקרה, לקמידי דלה רמיזה באורייטה, ובה התורה כבר רומזת את הדבר הזה, כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום ונתן אליך אות או מופת, אפילו אם ייתן לך אות או מופת, ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלך אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, ונעובדם, ידוע שהנצרות זה עבודה זרה, עניין של שיתוף. לא תשמע על דברי הנביא ההוא או לחלם החלום ההוא, כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם, לדעת הישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. אחרי אדוני אלוהיכם תלכו, ואותו תיראו ואת מצוותיו תשמרו, ובקולו תשמעו ואותו תעבודו ובו תדבקון. והנביא ההוא או חולם החלום ההוא יומת, כי דיבר שרה על אדוני אלוהיכם המוציא אתכם מארץ מצרים והפודחה מבית עבדים להדיחך מן הדרך אשר ציווך אדוני אלוהיך ללכת בה וביערת הרע מקרבך. וזה בעצם רבותה העניין של אותו שוקי שדיברנו עליו, שהגמרא אומרת במסרת סנהדרין שדנו אותו כמסית ומדיח, ולא מהפכים בזכותו של מסית, ולכן כל הפרשה הזאת רואים איך היא נכתבה עליו, וכתוב מפורש אחרי אלוהים אחרים, כן, הוא עשה את עצמו אלוה, עשה את עצמו אלוה, פסל, המאמינים שלו לאחר מכן עשו אותו אלוה, כביכול תמיד היה, כל מיני שיבושים כאלו ואחרים. בגלל זה אגב, גם אנחנו נלמד בעזרת השם בלי נדר בפרשיות הבאות, פרשת כי תבוא, שפרשת כי תבוא אגב היא מאוד מקבילה לפרשה הזאת. כאן כתוב מפורש, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה וכולי, ואז כתוב מפורש את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הריבל. בפרשת כי תבוא זה היה הברכות והקללות. דבר מאוד מעניין, שבכל הברכות והקללות, אז כתוב לדוגמה, ארור מקלי אבי ואימו, ארור משגה עיוור בדרך וכולי. אבל רק בקללה הראשונה כתוב, ארור האיש, אשר יעשה פסל מסכה ושם בסתר, וענו כל העם ואמרו אמן. ארור האיש. בשום מקום לא כתוב האיש. כתוב ארור משגה. למה לא כתוב ארור האיש משגה עיוור בדרך? למה לא כתוב ארור האיש מקלי אבי ואימו? למה רק בפסל מסכה כתוב שם ארור האיש? אם אתם תעשו בגימטריה האיש, ה' וא' זה ו', ויש שם י' וש'. ו', י' וש' זה ישו. האיש בגימטריה זה ישו. ארור האיש אשר יעשה פסל מסכה. וזה בעצם בדיוק העניין הזה. יש ברבנו אפרים וברבותינו בעלי התוספות עוד הרבה רמזים בעניינים הללו, והסמיכות של הדברים רבותיי היקרים זה למה שאומרת תורתנו הקדושה, את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. יש איסור רבותיי של בל תוסיף, ויש איסור של בל תגרע על דיני התורה הקדושה והתורה. מה עיקר הטעם של האיסור? כותב ספר החינוך, פה בפרשייה שלנו, במניין המצוות, הוא אומר, כל יהודי צריך לדעת ולהאמין שהשם יתברך ותורתו הקדושה ומצוותיה שלמים בתכלית השלמות האפשרית שיכולה להיות. זאת אומרת, אין שלמות מרבית יותר מהשלמות של התורה והמצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אם כן,
והמצוות הן שלמות, אז בשביל מה בן אדם יוסיף על המצווה? או בשביל מה בן אדם יגרע מן המצווה? אם בן אדם חושב שהוא יכול להוסיף או לגרוע מהמצוות של השם, זאת אומרת שיש לו פגם גדול מאוד באמונה, מכיוון שהוא חושב שאולי התורה שלנו צריכה איזה שיפוץ, אולי היא צריכה איזה שדרוג, אולי התורה מחמירה מדי, אז צריך להוריד, אולי התורה מקלה מדי, אז צריך להוסיף, וכן על זה הדרך. לכן זה האיסור רבותיי של בל תוסיף ובל תגרע. האמת, האיסור של בל תגרע הוא מאוד מובן, הגיונית, בסברה. הרי זה המצוות של התורה, מי יכול לחסר מהם? פשוט. אבל האיסור של בל תוסיף לכאורה הוא פחות מובן, למה? כי מה אומר בעצם בל תוסיף? הוא אומר, שמה, אמרתי לך לקחת ארבעת המינים בסוכות. לולב, הדסים, ערבה ואתרוג. הכל בסדר. אתה תיקח את ארבעת המינים הללו, אל תגרע מהם, אל תגרע, אני מבין. אם אני מוריד לדוגמה ערבה אחת או הדס אחד, גרעתי מהמצווה. אבל מה זה בל תוסיף? בל תוסיף הכוונה, אני לוקח את כל ארבעת המינים והוספתי עוד מלפפון. בסדר? או לדוגמה גזר. הוספתי ולקחתי גזר ביחד עם ארבעת המינים ועשיתי נענוע, כאילו זאת המצווה. ואדם שעשה את זה עובר על בל תוסיף. לכאורה למה? למה אני לא אומר שתתייחס לגזר הזה כאילו הוא לא נמצא? רואים את שאינו מינו כאינו, כמו שכתוב בהלכות איסור והיתר, ותתייחס לארבעת המינים שלקחת ביד. להם תתייחס. מה העניין של הבל תוסיף? אלא זה על פי היסוד שדיברנו. זאת אומרת, ברגע שאני מבין ומאמין ויודע שהמצוות של הבורא יתברך שמו לעד הם שלמות בתכלית השלמות, זה כבר לא אכפת לי אם אתה גורע או אם אתה מוסיף. עצם זה שאתה גורם שינוי מצורת המצווה, אתה גורם שינוי בתורה, זה כבר נקרא שאתה גרעת. אתה גרעת מהצורה של המצווה, אתה שינית את התורה. ברגע שאתה שינית את התורה, זה לא אכפת לי אם זה נעשה על ידי שחיסרת או על ידי שאוספת. עצם זה ששינית את הצורה שלה, את הצורה היפה שלה, כולך יפה רעייתי, ומומן בך, היא לא צריכה שום שיפוץ, שום שכלול, שום שדרוג. עצם זה שבאדם שינה משהו, זה כבר בגדר שהוא עבר עליו דאורייתא, והוא שינה את צורת המצווה, והעונש שלו קשה מאוד. עד כאן הדברים מובנים, ברוך השם. עכשיו בואו נשאל שאלה ששואלים אותם מרבותינו הראשונים. שואלים רבותינו הראשונים כמלאכים, אז איך יכול להיות שחז"ל הקדושים והטהורים, לא פחות ולא יותר, הוסיפו לנו הרבה הרבה שינויים לכאורה בתורה? לדוגמה, התורה אמרה לא תבשל גדי בחלב אמו. אז זאת אומרת, מה התורה אסרה? התורה אסרה לבשל גדי, זה בשר בהמה טהורה, בחלב אמו, דהיינו בחלב של בהמה טהורה. אין בעיה, אנחנו נלך בביאור של התורה כמו שחז"ל מלמדים אותנו. אני לא אומר חלילה שבאדם צריך לדייק בתורה כמו הקראים, שדווקא בחלב של אמא שלו אסור לו לבשל את הגדי, ובחלב של אחרת מותרת. דברים בטלים. ודאי שבשר בהמה טהורה, אסור לבשל בחלב של בהמה טהורה. והנה חינמי שהוא עדין גם חיה. כך קיבלו חז"ל. עכשיו יוצא לנו מכאן, שזה מה שאומרת התורה, והתורה גם חוזרת על זה גימל פעמים. גם בפרשת משפטים, גם אצלנו בפרשת ראה, גימל פעמים התורה חוזרת לא תבשל גדי בחלב אמו, וחז"ל מלמדים אותנו בגמרא במסרת חולין, אחד לאיסור בישול, אחד לאיסור הנאה ואחד לאיסור אכילה. זאת אומרת, אם בן אדם בישל בשר וחלב, אז הוא עבר איסור על גוף הבישול, גם אסור לו לאכול את מה שנתבשל, וגם אסור לו למכור זאת ולקבל על כך כסף לדוגמה. אסור בהנאה, צריך לקבור זאת.
דווקא הם מתבשל ביחד. באים חזר לקדושים והתאורים, ומוסיפים לנו רבותיי הרבה גדרים, הרבה סייגים. אומרים לנו חזל, תשמע, לא רק בישול אסור, גם לאכול בשר וחלב ביחד אסור. זאת אומרת, מדין תורה מותר לקחת סטייק של בשר בקר, לשים עליו גבינה צהובה ולאכול ביחד. מדין תורה זה מותר. חזל אומרים, אסור. למה אסור? אסור לך לאכול בשר וחלב ביחד. שמה יבוא לבשל. יותר מזה, חז"ל אומרים, כפי שאנחנו נוהגים הלכה למעשה, שאסור גם לאכול אותם בסעודה אחת. אז נכון, יש הרבה מחלוקת בראשונים, מה הכוונה סעודה אחת? יש אומרים שדווקא באותו סעודה אסור, סעודה אחרת אפילו בלי המתנה מותר, יש אומרים להמתין שעה, שלוש, ארבע, אנחנו נוקטים כדעת תעריף מסעודה לסעודה, שזה שש שעות. זאת אומרת, לא רק שחז"ל אומרים לי שאסור לי לאכול אותם ביחד אפילו אם הם לא נתבשלו, אלא גם צריך להמתין ביניהם. לא רק זאת, אלא אפילו בשר עוף, שבשר עוף בכלל התורה לא דיברה. חז"ל אומרים שבשר עוף גם אסור לבשל ביחד עם חלב. התורה לא אסרה דבר כזה. לא רק שהם אומרים לי שאסור לבשל בשר עוף עם חלב, גם אסור לי לאכול אותם אפילו אם הם לא מבושלים. אסור לי לאכול אותם ביחד. לא רק זאת, גם אם אכלתי עוף לחוד, אני צריך גם להמתין. מה עם בל תוסיף? מה זה הדברים האלה? זה רק אחת מהדוגמאות, יש עוד רבות. דוגמאות רבותיי. כל מיני גדרים, סייגים, מדי רבנן. נו, אז התשובה המפורסמת שרוצים לומר, שמע, זה משמרת, זה גדרים, זה סייגים. הם לא מוסיפים על התורה, הם רק מרחיקים אותך מן העבירה. טוב, האמת שזה יכול להיות תירוץ טוב. אבל מה נגיד רבותיי על חז"ל שתקנו לדוגמה נטילת ידיים? איפה כתוב בתורה נטילת ידיים? חז"ל תקנו להדליק נרות חנוכה, חז"ל תקנו להדליק נרות שבת, תקנו עירובין, כל המצוות דרבנן. מה אם בל תוסיף בכל העניינים הללו? צריך להבין רבותיי איך זה היה מותר? זו שאלה שעסקו בה רבותינו הראשונים. רבנו הרמב״ם מסביר דבר כזה. הרמב״ם אומר שכל הלאו, כל האיסור של בל תוסיף, בל תגרע, זה אך ורק באופן שחז"ל יגידו לך אסור מדאורייתא לאכול בשר עוף עם חלב. זאת אומרת, אם יבואו חכמים ויגידו לך שיש איסור נוסף מהתורה, מדאורייתא, או מצווה נוספת מהתורה, אז עוברים על בל תוסיף. או בל תגרע. אבל ברגע שחז"ל אומרים, לא, בתורה יש תרי"ג מצוות, והם המצוות ועליהם אין להוסיף ומהם אין לגרוע. אלה הם המצוות. מה שאנחנו אומרים לך, תקנות וגזרות נוספות וחדשות, זה לא מהתורה, זה משלנו, זה מדרבנן. ברגע שחכמים אומרים זה מדרבנן, אז הם לא שמו את דבריהם כדברי תורה, אלא אומרים זו התורה, אנחנו לא מוסיפים על התורה. אפילו שאנחנו אומרים שחייב ליטול ידיים ואסור לאכול בלי נטילת ידיים, אנחנו אומרים שמי שאכל בלי נטילת ידיים הוא לא עבר על התורה, כי התורה לא אמרה זאת, אלא הוא עבר על דברי חכמים. ולכן באופן כזה שהם בעצם מציינים את הדבר, שזאת לא התורה, אלא זה דבריהם, אז הם לא עוברים על בל תוסיף ובל תגרע. כי על התורה עצמה הם לא הוסיפו ולא גרעו. מתי עוברים על בל תוסיף בל תגרע על התורה עצמה? מתי שאתה משנה את מניין המצוות או את צורת המצוות של התורה עצמה. עד כאן מובן? זה הרמב״ם, כותב את זה בהלכות ממרים, פרק ב', הלכה ט'. הרעב"ד חולק שם על הרמב״ם, הרעב"ד אומר שכל האיסור של בל תוסיף זה רק במצוות עשה, לגבי גדרים וסייגים וכדומה, אין בזה שום בעיה, אפילו אם הם יגידו שדבריהם זה כדברי תורה. כך בעצם רבנו הרעב"ד, הוא אפילו משתמש בלשון קשה נגד הרמב״ם,
הוא אומר כל מה שיעריך פה, כל דבריו הבל עד כדי כך, אבל הכסף משנה ועוד הרבה נושא כלים על הרמב״ם ומרבותינו הפוסקים במשך כל הדורות, ישבו בטוב טעם ודעת את דברי רבנו הרמב״ם ודבריו חיים וקיימים, וגם הרעבד יזדקק להסביר כמו הרמב״ם, שלמה בנטילת ידיים ובהדלקת נר חנוכה והדלקת נר שבת וכדומה, למה אין בזה בל תוסיף? מכיוון שמציינים שזה דרבנן. הרי במצוות עשה הרעבד מסכים שיש בל תוסיף. איך? וברגע שאני מציין ומדגיש שזה דרבנן, אין בזה בל תוסיף ובל תגרע. מתי יש בל תוסיף בל תגרע? הכוונה, אם יבוא מישהו ויגיד לי שבשר עוף, לבשל אותו בחלב, התורה אסרה את זה, אם הוא ככה ידבר, יפה, אם הוא ככה ידבר, הוא יעבור על בל תוסיף. אבל אם הוא יגיד לי, תשמע, התורה התירה ואני אוסר לך. הוא מדבר על דברים בעין עניין, וזה הכל. לא, עובר על בל תוסיף. התורה הקפידה על זה מאוד. אז הוא מדבר על דברים לא לעניין. כבודו אומר שהוא מדבר לא לעניין, אבל ההלכה אומרת שלא רק שהוא מדבר לא לעניין, אלא הוא גם מקבל מלכות. בסדר? עכשיו צריכים להבין רבותיי. זה בעצם לגבי הנקודה הזאת, יש בזה הרבה רעיון מאחורה, אבל ברגע שמציינים שזה דרבנן, לא עוברים. אז כמו שאמרתי, מיישבים את דעת הרמב״ם, ועד הרבה, הדעה של הרמב״ם היא הרבה יותר רווחת להלכה ולמעשה. עכשיו, שימו לב רבותיי, בשביל לחדד את העניין הזה, צריך לדעת שדווקא אם עושים שינוי במצווה של התורה, אז עוברים. לדוגמה, יש שופר, אני אתן דוגמה רק בשביל הרעיון שבדבר. יש מה לחלק, אבל זה בשביל הרעיון שבדבר. לדוגמה, יש לנו שופר רבותיי, שרוצים עכשיו לצפות אותו בזהב. אדם חבב את המצוות, רוצה לצפות אותו בזהב. להלכה, מותר לו בתנאי. א', שהוא לא ישים את הזהב בפייה של השופר, בשביל שלא יהיה חציצה בין הפה לשופר. דבר שני, גם אם אין זהב בפייה של השופר, אם הוא יצפה את השופר למעלה באופן שזה משנה את הקול של השופר, את הקול של התקיעה, זה אסור. אבל אם הוא יוסיף זהב באופן שזה לא יוצר חציצה ולא משנה את הקול, זה יהיה מותר. מי שהבין את הרעיון הזה, הבין את העניין של בל תוסיף. למה? מכיוון מתי יש את האיסור של בל תוסיף שהוא משנה מהמהות של המצווה. משנה מהצורה של המצווה, משנה מהפנימיות של המצווה. זאת אומרת, אם הוא שינה את הקול של השופר, זה כבר לא מה שהתורה ציוותה. התורה ציוותה לתקוע בשופר, לא בשופר שמצופה בזהב עם קול של שופר מצופה בזהב. זאת אומרת, הוא משנה את הדבר הזה. ולכן, בקיאי גוונה, הוא עובר על בל תוסיף. אותו דבר גם בעניין של הכוונה של האדם, אם לדוגמה, האדם יושן עכשיו בשמיני עצרת בסוכה, אז הוא גם כן עובר על בל תוסיף, אם יש לו כוונה להוסיף על השבעה ימים שכתוב בתורה. הוא אומר, אני רוצה לישון, ככה התורה אמרה, שבעה ימים, אני רוצה להוסיף עוד יום אחד. משום מצוות סוכה, לישון בסוכה, עובר על בל תוסיף. אם הוא ישן שם סתם בגלל שיש שם אוויר טוב, מדין תורה או לא, עובר על בל תוסיף. ככה נפסק להלכה, על פי הגמרא במסכת ראש השנה. נכון, אתה צודק, למה צריך להוריד תפר וכולי? זה לרווחא דמילתא וגם משום מראית עין. אבל מדין תורה, ברגע שאין לו בזה כוונה, כן, הוא לא עובר בזה בל תוסיף. כמו ארבע מינים, אתה לא להוסיף יותר מ... ולגבי ארבעת המינים, גם כן אם הוא עושה את זה בשביל, הוא מכוון שזה חלק מהמצווה להוסיף עכשיו מלפפות, אז הוא עובר על בל תוסיף. אם הוא לא עשה את זה בשביל להוסיף על המצווה, לא עובר. ולמה הוא עובר? מכיוון שהוא משנה מצורת המצווה. מתי? מתי שיש לו כוונה משום המצווה. אז יש לו פה בעיה רצינית. עכשיו, שימו לב רבותיי. הנקודה היא שגם לתקן מצוות נוספות, אפילו להדגיש שהן מדרבנן, אם זה נטילת ידיים, אם זה הדלקת הנר וכדומה,
אפילו זה דרבנן, ואני אדגיש את זה דרבנן, גם אין לכל אחד סמכות לעשות דבר כזה. אלא דווקא לסנהדרין, שהיו סמוכים, הם יכולים לעשות תקנות ומצוות חדשות, ולהדגיש את זה דרבנן. אם הם לא ידגישו את זה דרבנן, גם הם עוברים על בל תוסיף. וזה יהיה מקובל על כלל ישראל. יש גמרא במסכת סנהדרין, בדף חפתת עמוד א'. שם אומרת הגמרא, מניין למדים שכל המוסיף גורע. עכשיו, כל המוסיף גורע, רבותיי, אם הבנו טוב את מה שדיברנו עד עכשיו בעניין של בל תוסיף, בל תגרע על המצוות של התורה, אז אנחנו גם מבינים כבר היטב מה זה כל המוסיף גורע. למה? כי ברגע שהוא הוסיף על המהות של המצווה, על צורת המצווה, ברגע שהוא הוסיף על זה, הוא גרע. מה הוא גרע? הוא גרע מכוונת הבורא ברוך הוא, שנתן את המצווה ככה, כמו שאומר בעל החינוך, הקדוש ברוך הוא שנתן את המצוות, הוא נתן אותם שלמות, תמימות. אם הוספת, זה נקרא שחיסרת. זה העיקר. כי אנחנו שאלנו מקודם, מה העניין? אני מוסיף, אז אני אוסיף עוד משהו. אני לוקח את מה שהתורה אמרה, ואני רוצה להוסיף. אלא זה בל תוסיף משום שאתה גורע. אתה גורע מהכוונה של הבורא. שינית את צורת המצווה. הגמרא מביאה שם דבר מעניין מאוד. אומרת הגמרא, מגימל מקומות למדנו שכל המוסיף גורע. מקור ראשון, אצל אדם וחווה. הקדוש ברוך הוא אמר מפורש לאדם הראשון, שמעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. נקודה. מה אמר האדם הראשון לחווה? הוא אמר לה שהקדוש ברוך הוא ציווה לו לאכול ולא לגעת בו. כאשר חווה דיברה עם הנחש, אז חווה אומרת לנחש את מה שהאדם הראשון אמר לה. אפילו שלא כתוב מפורש שהאדם הראשון אמר לה. אבל כל המפרשים ככה כותבים שהיא לא המציאה מעצמה, ודאי שזה מה שהוא מסר לה. ואז היא אומרת שמכל עץ הגן אנחנו יכולים לאכול, אבל מעץ הדעת טוב ורע אמר אלוקים. היא מדגישה מפורש. אמר אלוקים. לא תיגעו בו ולא תאכלו ממנו. זאת אומרת, אסור גם לגעת וגם לאכול. הנה, אני אראה לכם אפילו את הפסוק, כי זה מאוד מאוד חשוב לדיוק של הדברים. ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן נאכל. ומפרי העץ אשר בתוך הגן, אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו, פן תמותו. עכשיו שימו לב, פה הנחש מצא בעצם את הפתח, דחף את חווה על העץ, אמר לה, הנה את רואה שלא קרה לך שום דבר. מכאן אנחנו לומדים שהיא לא המציאה את זה, אלא שהיא קיבלה ככה מהאדם הראשון. כי אם היא הייתה ממציאה, דהיינו, שאם האדם הראשון היה אומר לה שהקדוש ברוך הוא אמר רק לא לאכול, והיא הייתה יודעת שהיא הוסיפה גם לא לגעת, אז גם אם הנחש דחף אותה על העץ והיא נגע בעץ, הוא אומר לה, נו בסדר, נו, אני המצאתי את זה לא לגעת. היא לא הייתה צריכה להיבהל מזה. אבל מזה שפתאום היא אמרה, לא קרה לי שום דבר. משמע שהאדם הראשון אמר לה את זה מפורש. לא לגעת ולא לאכול. מי אמר שהוא אמר? איך? מי אמר שהוא אמר? המפרשים מביאים שמה? מצורה, מסברה פשוטה. איך? מה כבוד אומר? איך? טוב. ודאי, רבותיי היקרים, שימו לב טוב. מי ציווה לחווה? האדם הראשון. נקודה. מה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון? בואו אני אראה לכם את הפסוק. הפסוק אומר מפורש בפרק ב', כן? אין. ועץ הדעת טוב הרע וכו'. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור. מכל עץ הגן אכול תאכל. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כי ביום אכולך ממנו, מות תמות. נקודה. ככה השם יתברך, אמר לאדם הראשון. כי ביום אכולך ממנו. באה חווה, מדברת עכשיו עם הנחש. ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן נאכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים. לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו פן תמותון. היא הוסיפה פה. עכשיו יש שתי אפשרויות.
או שהיא הוסיפה מעצמה, או שהאדם הראשון אמר לה את המילים האלה. מה אומרים המפורשים? כתוב מפורש שהנחש דחף אותה על העץ, והיא נגע בעץ, והוא אמר לה, הנה, את רואה, לא קרה לך כלום. ואז כתוב, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל. למה? מכיוון שהוא הנחש סיפר לסיפורים שהבורא אכל מהעץ הזה לפני שהוא ברא, והוא לא רוצה שתהיו כמוהו וכו' וכו'. וברגע שהוא דחף את חווה על העץ והיא ראתה שלא קרה לה שום דבר, פתאום נכנסו דברי הנחש לליבה. אמרה, שמע, באמת לא קרה לי כלום, אז באמת למה הקדוש ברוך הוא ככה אמר? אולי באמת זה כמו שהנחש אומר. עד כדי כך. עכשיו, אם היא הייתה ממציאה את זה, והיא הייתה אומרת, לא תיגעו, אז היא לא הייתה צריכה להתפעל מזה שלא קרה לה כלום. אבל אם ככה היא קיבלה מהאדם הראשון, אז אני מבין למה השתפשה עליה דעתה ברגע שהיא נגעה בעץ ולא קרה לה כלום. כי היא קיבלה מהאדם הראשון מפורש, שאין הבדל בין הנגיעה לאכילה. ככה היא קיבלה. מובן? זה הבנה פשוטה. יש שאלה, הרי יש פה טענה על האדם הראשון. ככה חז"ל אומרים בגמרא במסכת סנהדרין בדף כ"ט עמוד א', מזה שהאדם הראשון הוסיף על ציווי השם, והוא אמר לחווה שאסור גם לגעת בעץ, אז הנה, כל המוסיף גורע. מה זה גרם התוספת הזאת? זה גרם לחטא. מה זה חטא? חטא זה חיסרון. אז כל המוסיף גורע. זה ראיה ראשונה של חז"ל. אני רוצה רגע לעצור פה לפני שאני הולך איתכם לראיה השנייה והשלישית. יש גמרא שהיא מופיעה גם במסכת סוטה, גם בנזיר, גם בעבודה זרה. כתוב שמה שאדם שקיבל על עצמו נזירות, הרי אסור לו לאכול ולשתות מהגפן, ואם אני רואה אותו מתקרב לכרם, אז כתוב שמה, לך לך, אמרין נזירה, סחור סחור, לקרמה לא תקרב. ככה כתוב מפורש. זאת אומרת, אומרים לנזיר, סחור סחור, תסתובב, תלך מפה, אל תתקרב לכרם. למה? מכיוון שאסור לך לאכול מהכרם, אסור לך לשתות מהיין, ממילא גם אל תתקרב בכלל. תפוס מרחק. וחז"ל משבחים מאוד את ההנהגה הזאת, שבאדם לא יביא את עצמו למקום של ניסיון, או למקום שעלול להיות לו מכשול. לך לך, אמרי נזירה, סחור סחור, לקרמה לא תקרב. וחז"ל משבחים זאת היטב. אז מכיוון שחז"ל משבחים היטב את ההנהגה הזאת, מה זה שונה ממה שהאדם הראשון אמר לחווה? זאת אומרת, כמו שחז"ל אומרים שצריך להרחיק את האדם מהניסיון ואת הנזיר מהכרם, אז בעצם זה מה שהאדם הראשון אמר לחווה. אבל לא אומרים לו שזה איסור. או. לא אומרים לו שזה איסור. מה הפירוש? שימו לב טוב, עד כמה הדברים מתוקים. עד כמה זה בדיוק מה שהרמב״ם אומר. כל הבעיה אצל האדם הראשון, רבותיי, זה לא שהוא אמר לחווה לא לגעת בעץ. הבעיה אצל האדם הראשון, שהוא אמר לחווה שאלוקים אמר לו לא לגעת בעץ. זה הבעיה. אפילו היה אומר לה את זה בצורת איסור. אבל אל תגיד שזה השם אמר. תגיד לזה מדרבנן. אם הסנהדרין יכולים לתקן גדרים וסייגים לתורה, ועשיתם משמרת למשמרתי, ועשו סייג לתורה, אז אין בעיה. אבל זה בסדר, ודאי שגם האדם הראשון יכול לעשות זאת. אבל אל תגיד לה שהשם אמר. ברגע שאתה אומר לה שהשם אמר, זה כבר בל תוסיף. זה כבר שקר. בגלל זה תראו איך זה מדוקדק בפסוק בתורה, ותאמר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן נוכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוהים, לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו, פן תמותו. היא אומרת מפורש, אמר אלוקים. פה הנחש הצליח לתפוס.
אם האדם הראשון רבותיי היה אומר לחווה שהקדוש ברוך הוא אסר לאכול מעץ הדעת, אבל אני אומר לך בתור בעלך שגם אל תגיעי בו, אל תתקרבי אליו בכלל, קרוב לוודאי שהייתה שומעת לו. ברגע שהאדם הראשון לכאורה הוא רצה לחזק את האיסור שיהיה יותר חמור בעיניה, אז מה הוא אמר לה? אמר אלוהים לא לאכול ולא לגעת בו. ברגע שהוא אמר זאת מסתמה מכוונה טובה בשביל להרחיק אותה מהעבירה, אבל ברגע שהוא תלה את הדברים בקדוש ברוך הוא וזה לא נכון, כי הקדוש ברוך הוא לא אמר לו לגעת, פה הוא עבר על בלטוסים. אז יוצא לנו מכאן שאצל הנזיר, לך לך אמרי נזירה סחור סחור לקרמה לא תקרב, אז לך לך אמרי נזירה, אנחנו אומרים לך הנזיר לקרמה אל תקרב, זה הנהגה טובה, זה מצוין, כי אתה מציין את הדברים שהם מדרבנן, הנהגות, גדרים, סייגים, עשיתם משמרת למשמרתי, כך ראוי, כך נאה וכך נכון לעשות. אבל ברגע שאתה תולה את הדברים בקדוש ברוך הוא, זה כבר איסור של בל תוסיף. עד כאן מובן? נפלא מאוד. זה רווח גדול מאוד. עכשיו, מה הדוגמה השנייה של הגמרא? אומרת הגמרא, כתוב בתורה, בפרשת תרומה, בפרק כ"ה, חומש שמות. כתוב שם, המאתיים. המאתיים אורכו, המאתיים רוחבו, לדוגמה. מה זה המאתיים? שתי אמות. יש לי אמה אחת, אז שתי אמות אני קורא להם המאתיים. אומרת הגמרא, תגיד לי, אם הייתי מוריד את האלף מהמאתיים, מה הייתי מקבל? מאתיים. מאתיים, זה כבר מידה אחרת לגמרי. יוצא לי מכאן שברגע, זה יותר מכפול, ברגע שהוספת א', מ-200 קיצרת את זה ל-200. מ-200 ל-2. הורדת 198. מכאן למדיעים שכל המוסיף גורע. זאת אומרת, בלי האלף זה 200. עם האלף הוספתי אות. הוספתי אלף. עם האלף גרעתי את המידה. מ-200 זה הפך להיות ה-200. מכאן חז"ל לומדים בצורה יפהפייה, הנה ראיה שכל המוסיף גורע. נפלא. מה הדוגמה השלישית? הדוגמה השלישית זה מה שכתוב בתורה, השתי עשרה יריות. השתי עשרה. עם עין. איזה מספר זה השתי עשרה? איך? 11. מצוין. השתי עשרה. אם הייתי מוריד את העין, זה היה 12. זה היה 12. מה יוצא לך מכאן? שהוספת אות, הוספת את העין, ואז על ידי כך גרעת את המידה. מ-12 הפך להיות 11. נפלא מאוד. ככה מביאה הגמרא במסכת סנהדרין, בדף כ"ט עמוד א', את הדוגמאות הללו של כל המוסיף גורע. דוגמה אחת מהאדם הראשון, דוגמה שנייה מה-200, דוגמה שלישית מה-12. כאן אני ראיתי סוד נפלא בספר שנקרא תישאני רוח. הוא כותב דבר יפה יפה. הוא אומר, תגיד לי, יש לך דוגמה כל כך חזקה, כל כך עצומה, מהאדם הראשון, שהוא הוסיף לחווה לא לגעת, והנה תראה מה קרה, בחייה לדורות, חטא האדם הראשון, מהתוספת הזו. יש לך דוגמה כל כך חזקה, עכשיו אתה בא אליי בעניינים של אותיות, זאת אומרת יפה, זה וורט יפה, המאתיים, תוריד את האלף, זה 200, עם האלף, זה המאתיים, זה וורט יפה, אבל כביכול זה עניינים של אותיות, זה כמו פרפראות כאלו. יש לך ראיה כל כך אלימת מהאדם וחווה, מה אתה מביא לי עכשיו עניינים של אותיות? כן? שאלה יפה. אז הוא אומר, רבותיי, שיש בדבר הזה סוד נפלא. הרי מה אנחנו לומדים? כל המוסיף גורע. פה אני אתן לכם עכשיו מה שהוא אומר, זה מתנה טובה. כתוב שמי שנותן מתנה טובה לחברו, צריך להודיעו. אז אני מודיע לכם מראש,
שתדעו ככה להחזיק את זה בשתי ידיים. אתם יודעים מה נגרע, מה נגרע מהאדם הראשון בעקבות החטא? הרבה דברים. היה צריך להיות בהתחלה בן על מוות, לאחר מכן נכנס עליו מיטה, ועוד הרבה הרבה דברים שהם בחייה לדורות. אבל אחד מהדברים המעניינים, שגם מרן הבן איש חי עליו השלום, הוא מביא את זה בבן איש חי הלכות, שנה ראשונה, פרשת בראשית, בהקדמה, וזה הכל על פי רבנו הארי בעץ חיים, שבתחילה האדם וחווה היה להם כותנות אור, באלף. היו מהירים. לאחר החטא כתוב ויעש לאדם ולאשתו כותנות אור בעין וילבישן. הלביש אותם כותנות אור, וכתוב ברבנו הארי שהכותנות אור הללו בעין זה האור הזה. זה מה שנקרא משחד החיביה. זה משחד החיביה, בתחילה זה לא היה ככה. ובגלל שזה לא היה ככה, באדם לא היה צריך למות. ברגע שקיבלנו את האור הזה בעין, בשביל להשיל את האור הזה, צריכים למות, להיקבר, להשיל אותו, ואז בתחיית המתים נקום עם האור באלף. וגם זה החלוקה דרבנן שבאדם מתלבש בו לאחר הפטירה. יוצא לי מכאן, שתסתכלו בבן איש חי פרשת בראשית, שהוא אומר שההבדל המספרי שלהם זה 69, גימטריה יגון, שעל ידי כך ירד יגון לעולם, וזה גם נקרא אביון, כי הוא הפסיד את האורות הרוחניים שהיו לו באלף, והוא קיבל כותנות אור בעין. תראו רבותיי היקרים את הדוגמאות שהגמרא אומרת. כל הגמרא שלנו, הכל זה רזין דרזין. הדוגמה הראשונה שהגמרא מביאה שכל המוסיף גורע זה מאדם וחווה. הדוגמה השנייה זה מ-200, זה דוגמה של א'. הדוגמה השלישית זה דוגמה של השתי עשרה יריות, זה דוגמה של עין. מה היה ההבדל באדם הראשון לפני החטא? הוא היה אור באלף. מה הוא היה אחרי החטא? הוא היה אור בעין. כותנות אור וילבישן. וזה הדוגמאות של הגמרא אחד אחרי השני. במסרת סנהדרין בדף כ"ט עמוד א'. יוצא לי מכאן, זה כפתור ופרח, ממש. יוצא לי מכאן רבותיי, שזה בדיוק כל המוסיף גורע, אז לעולם מה אמרנו שזה לכאורה אתה יש לך ראיה כל כך חזקה מאדם וחווה של כל המוסיף גורע, מה אתה עכשיו עושה לי עניינים של אותיות? לא. הראיה החזקה זה מהאדם הראשון, וזה הראיה גם נשארת. השתי דוגמאות לאחר מכן זה להראות לך מה הוא הפסיד. מה הוא הפסיד? שבתחילה הוא היה אור באלף, ולאחר כל המוסיף גורע, אז הוא נעשה אור בעין. זאת אומרת הוא ירד ממדרגתו 10 מונים. יש עוד רמז נפלא לדבר הזה. משה רבנו עליו השלום, כאשר עלה למרום, אז כולנו יודעים שהוא ירד וקרן אור פניו. היה כולו מאיר, מאיר באור נפלא, אור באלף, עד כדי כך שהיה צריך לשים מסווה בשביל לדבר. עם ישראל, לפני החטא של העגל, היו יכולים רבותיי לקבל את האור של משה רבנו בלי מסווה ובלי אמצעים ובלי מתווכים ובלי אף אחד לפני החטא של העגל. למה? כי הם חזרו למדרגה של האדם הראשון שלפני החטא. והמכתב, מכתב אלוהים הוא, חרות על הלוחות, אל תקרי חרות אלא חירות. חירות ממלך המוות, משיבוד מלכויות, פסקה זוהמת הנחש מהם. עד כדי כך. על ידי חטא העגל הם עברו רבותיי עלה איסור של עץ הדעת טובה. איך אני יודע את זה? על פי הקבלה, אם אני רוצה לדעת מהות של דבר מסוים, אני צריך למלות אותו באותיות ואז לראות את הגימטריה שלו. אם אני לוקח לדוגמה את העגל ואני ממלא אותו באותיות, אז עין של עגל זה עין יוד נון, זה בגימטריה 130. גימל של עגל, גימל יוד מם למד, זה 83. 130 ועוד 83 זה 213. למד של עגל, למד ממדלת, זה עוד 74. 213 ועוד 74 זה יוצא 287. 287 בגימטריה, שזה עגל במילוי, זה רע טוב. רע זה 270, טוב זה 17, זה 287. זאת אומרת עגל במילוי אותיות, זה יוצא בגימטריה רע טוב. וזה סוד של עץ הדעת טוב ורע.
והם היו במדרגה של האדם הראשון לפני החטא, ואז כמו שהאדם הראשון על ידי עץ הדעת טוב ורע ירד ממדרגתו, אז גם אותם בא הנחש, הוא השטן, והחטיא אותם, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת בדף פי תת, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו, והחטיא אותם בחטא העגל, שעגל במילוי אותיות זה טוב רע. ועוד הפעם חזר הכל לקדמותו. באופן כזה רבותיי היקרים, גם משה רבנו, שהוא היה כולו קורן באור, והוא לא חטא בחטא העגל, והוא היה במרומי הר סיני. אבל אומר רבנו הארי בשער הכוונות בדרוש מזמור שיר ליום השבת, שגם הוא הפסיד הרבה חלקים מהאור שלו, והוא היה צריך לקבל את האור של עם ישראל, ובגלל זה כתוב ויקרא באלף קטנה. א' גדולה זה אלף, היו לו אלף אורות. א' קטנה זה אחד. ובגלל זה א' ואלף זה אותם אותיות. כך אומר רבנו הארי. ואז הוא קיבל את האורות של עם ישראל במקום. האורות שלו פרחו, והוא קיבל את האורות של עם ישראל במקום. ובשבת קודש, משה רבנו מחזיר את האורות של עם ישראל, ובגלל זה מזמור שיר ליום השבת זה אותיות למשה. כן, ראשי תיבות. ומחזיר את האורות של עם ישראל בסוד הנשמות היתרות שלהם, ובגלל זה כתוב וברכו בקירון פנים. שהאדם שזוכה לשמור שבת קודש כמו שצריך, הוא מקבל אור נפלא בפנים שלו בשבת קודש. אני הכרתי איזה יהודי אחד שסיפר שהוא היה צריך להגיע לרבול ולישיבה שלו לפני כמה עשרות שנים, והוא נפגש איתו ביום חול, וזה פעם ראשונה שהוא ראה אותו ביום חול, ולאחר מכן הוא הגיע לישיבה בשבת, הוא היה צריך עוד לדבר איתו וכולי, זה היה מישהו שרצה לעזור בכמה עניינים. ואז הוא הגיע לישיבה בשבת, התפלל ערבית, התפלל שחרית, התפלל מוסף, במנחה הוא בא לאחד הבחורים, שאל אותו, הרב לא נמצא השבת? אני רואה כבר ערבית, שחרית, מוסף, אני לא רואה שהרב בתפילות, הרב לא נמצא בישיבה השבת? אז הוא אמר לו, למה? הרב פה איתנו, מתפלל איתנו כבר ערבית, שחרית, מוסף, מה אתה מדבר? הוא אומר, איפה? אני חיפשתי אותו כל התפילה. אז הוא מצביע לו איפה שהרב ישב. הוא אומר לו, הנה, הוא שמה. אז תגיד לו, הוא אומר לו, זה לא הרב. אני נפגשתי איתו ביום חול, אני ראיתי אותו, זה לא הוא. עד כדי כך, הרב הולווה בשבת קודש, הפנים שלו היו משתנות, עד שהוא לא זיהה אותו. זה אני שמעתי, רבותי היקרים, מכלי ראשון. הוא לא זיהה אותו. עד כדי כך. איך באדם מתכונן לשבת, איך הוא מכניס שבת. עד כדי כך שיש כאלה שרוצים להגיד על דרך הרמז שהרי חתן וכלה שמתחתנים, אז יש תנאים בשביל לברך שבע ברכות בסעודה. צריך שיהיו עשרה, צריך שתי פנים חדשות. בשבת לא צריך שתי פנים חדשות. לפי הפשט אנחנו יודעים שלמה, כי מרבים בסעודה ממילא בשבת. אבל, כן, אבל ראיתי אצל הרבי מגור שהוא כותב שמכיוון שבשבת כל הפנים של כולם משתנות, אז זה לא אותם אלה שעמדו בחופה. זה פנים חדשות. אז אפשר לברך שבע ברכות גם עם אותם אנשים. לא צריך שתי פנים חדשות. כולם זה פנים חדשות. רבותיי, עם ישראל לא יכל לקבל את האור של משה רבנו אחרי חטא העגל. מה משה רבנו עשה? הוא גם הרגיש את הקושי הזה. וכתוב שהוא הסמיך את השבעים זקנים והצלת עליהם, אתה צריך להאיר מהאור שלך עליהם והם ידריכו את העם. וזה היה בעצם אספה השבעים זקנים. אם אתם תסתכלו על המספרים, תראו דבר נפלא. משה רבנו היה לו אור באלף, אבל עם ישראל לא יכולים לקבל את האור באלף, כי הם כבר במדרגה של האדם הראשון אחרי החטא, שזה זה הופך להיות אור בעין. רבותיי, אור ואור, אבה והריש לא משתנות, זה אותם אותיות גם פה, גם פה. השינוי שפה זה א' ופה זה ע'. ומכיוון שעם ישראל ירדו מא' לע', שזה אות הרבה יותר אבה, כן, אגב, גם בסוד האותיות, להגיד א' זה הרבה יותר רוחני מאשר להגיד ע'. ע' זה בא מהעומק יותר של הגאון. אחא זה אותיות גרוניות. אחא, גיחק, דת לנת, זס שרץ, בומף, זה בעצם מוצאות הפה. אחאה זה אותיות גרוניות.
רק שהאלף היא הראשונה באותיות הגרוניות, היא יוצאת מהתחילה של הגרון, לעומת זאת העין היא צריכה לבוא ממקום הרבה יותר עמוק, ממקום הרבה יותר עווה, ממקום הרבה יותר גס. ממילא צריך להבין ולדעת שגם פה השבעים זקנים, השבעים הללו זה כנגד העין של האור. ולמה היו צריכים את השבעים זקנים? בגלל שעם ישראל חטאו בחטא העגל ואז ירדו מהמדרגה הזאת. הדברים רבותיי מובנים? זה דבר נפלא מאוד. וזה בעצם כל המהות של העניין של בל תוסיף בשבילו להגיע לבל תגרע. אל תשנה מהמצוות של השם. מצינו תקנות, גדרים, סייגים, אפילו מצוות. להדליק נרות חנוכה וכדומה, מעולם חז"ל לא שינו בשום מצווה מהמצוות של התורה. לא הוסיפו על המצווה עצמה ולא גרעו מהמצווה עצמה, כלל ועיקר. הכל זה גדרים, סייגים חיצוניים, או אפילו מצוות ממש כמו הדלקת נרות חנוכה וכדומה, אבל זה מצוות חדשות שחז"ל מציינים שהן מדרבנן, לא מהתורה. כן. או, ומה שכבודו עכשיו אומר, שאלה יפהפייה. מה אם שהיה להם כוח לעקור לדוגמה מתקיעת שופר בשבת וכדומה? למה זה לא בל תגרע? שאלה מצוינת. התשובה היא רבותיי, שקודם כל צריך להבין ולדעת שהתורה אומרת לא תסור מכל אשר יורוך ימין ושמאל, נכון? אז צריך לדעת לאיזה גדרים זה מותר. חז"ל קיבלו בקבלה מתורה שבעל פה שבשב ואל תעשה יש להם כוח ויכולת, כן? משום גדר וסייג, בשב ואל תעשה לעקור מצווה מן התורה. אבל התז כותב ביורה דעה בסימן קי"ז שגם בשב ואל תעשה אין כוח לחז"ל וגם לא לנביא לעקור את המצווה באופן תמידי. אין דבר כזה בעולם. אין כוח. אלא מאי? לדוגמה, יבוא עכשיו ראש השנה באחת מהשנים, יחול בשבת, כמו שהשנה שיבוא עלינו לטובה, כן? אז הם יכולים להגיד, השנה אל תתקע בשופר. שב ואל תעשה. אבל שנה הבאה לא יחול בשבת, אין הכי נמי. אתה תתקע ביום טוב הראשון. לא, זה לא מספק אותי. למה זה לא מספק אותי? מכיוון שהיום השני של ראש השנה זה דרבנן. מה שאני אומר, יהודי יקר, תקשיב. אבל תקשיב, יהודי יקר, אני שומע מה שכבודו אומר. אם לא היה יום אריכתא, לא היו אחרים. אתה רוצה לשמוע משהו? שמע. נשמה שלי, אני עונה לך. תקשיב. עכשיו תקשיב. ראשית, צריך לדעת דבר כזה. זה ששני ימים טובים של ראש השנה הם נקראים יום האריכתא. א', תשמע אותי אבל עד הסוף. זה רק לחלק מהדינים, לא לכולם. לעניין הזה שהיום טוב הראשון זה דאורייתא והיום טוב השני זה דרבנן, זה מוסכם. בעיקר היום שתקנו את הלוח וכולי, זה מוסכם. וברגע שאני תוקע בשופר לדוגמה ביום השני, לא הצלתי כלום. למה? כי התורה אמרה לי יום תרועה יהיה לכם, זה היום טוב הראשון. הראיה. בוא נלך לסוכות. בסוכות אין לי את הסברה של יום האריכתא, נכון? בסוכות יש לי יום טוב ראשון, אחרי זה יש לי חול המועד, אין לי את הסברה של יום האריכתא. ואם חל יום טוב ראשון של סוכות בשבת קודש, לא עושים נענו אלולב. חז"ל ביטלו מצווה דאורייתא בשב ואל תעשה. אתה מבין? למה? ואין את הסברה של יום האריכתא. וכל שאר הימים זה דרבנן. כל שאר הימים זה דרבנן. אז איך מותר להם? בבית המקדש היה דאורייתא. איך מותר? בבית המקדש היה כאן דאורייתא. בבית המקדש. בית המקדש לצערנו הרב אנחנו מצפים לבניינו. זה היה פעם. לכן התשובה היא, התשובה היא האמיתית. כבודו יבין את התשובה, כי זו התשובה האמיתית. שאם הם לא עוקרים זאת באופן תמידי לכל הזמן, אז אפשר. אם היו עוקרים את זה חלילה באופן תמידי, אין אפשרות. יותר מזה, אפילו נביא ייתן לנו אותות ומופתים, והוא אדם שהוא ברחי,
והתקיימו בו כל הדברים שכתובים בהלכה שצריכים להתקיים בנביא אמת. ונתן לנו גם אות ומופת. אנחנו חייבים מדאורייתא לשמוע אליו, כתוב אליו תשמעון, בתנאי שזה להוראת שעה. אם הוא יגיד לנו לדוגמה לעבור על איסור מהתורה, או לבטל איזה מצווה, בתור הוראת שעה חייב. אם זה תמידי, אסור. זה היסוד רבותיי של תקנת חכמים. נפלא מאוד. אז זה לגבי מה שכבודו שאל, איך היו יכולים, זו הסיבה, ועוד הפעם זה רק בשב ואל תעשה. לנביא אמת, שמתקיימים בו כל התנאים של הנביא אמת, יש לו כוח יותר גדול, והוא יכול גם להורות בקום ועשה, לבטל מצווה מהתורה, או לעבור על איסור מהתורה. יש כוח לנביא אמת. לחכמים, לסנדרין, אין כוח לגרום לנו בקום ועשה, לעבור על איסור מהתורה, אפילו לצורך הוראת שעה. אין להם כוח. אבל בשב ואל תעשה, זה כן אפשרי, וגם זה דווקא בזמן הסנדרין, בזמן חזר הקדושים. מובן? זה עניין אחר. מה? לא כמו היום הסכנה. כן, כן. הדמיון הזה. לא משנה, זה עניין אחר, זה עניין של פיקוח נפש, זה משהו אחר. סכנה. כבודו יהיה חייב, חייב לחלק. זה חילוקים לפעמים דקים, זה כבר נושא אחר. בסדר רבותיי יקרים, בואו אני אסיים איתכם באיזה כינוח קטן. סדר, יש לנו בפרשה שלנו את עניין המעשר. עשר בשביל שתתעשר. שאלה, איזה ברכה זאת? עשר בשביל שתתעשר. הרי אנחנו יודעים שאין אדם מת וחצי תאוותו בידו. זאת אומרת, אפילו אם הוא עכשיו יעשר וירוויח עוד ועוד ועוד ועוד, הוא ירצה עוד ועוד ועוד, תמיד הוא ירצה עוד, אז הוא אף פעם לא ירגיש שהוא עשיר, הוא תמיד ירגיש שחסר לו. אז מה פה הברכה? ראיתי פירוש יפהפה שחז"ל אומרים שבהכל אסור הרי לנסות את השם חוץ מהדבר הזה, שנאמר בחנון הנה בזאת. ואז כתוב, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים עד בלי די, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. מה הפירוש יבלו שפתותיכם לומר די? די, די, מספיק, מספיק, יבוא לשם, יש לי די ועותר. אומר הרבי מגור, אומר דבר כזה, זה בדיוק הברכה. הברכה היא שאתם תקבלו עשירות בצורה כזאת, שיהיה לכם גם סיפוק בעשירות הזאת. הרי עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, מתי ראיתם רבותיי יהודי, או בכלל בן אדם שמקבל מקבל ואומר די מספיק, יש לי מספיק, רק במישהו שיש לו סיפוק במה שיש לו. וזה הברכה של התורה, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, אתם תגידו די. זו הברכה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. וכך ראינו אצל הרבה גדולי ישראל וכולי, שהיה להם, מתי שהם הרגישו שהיה להם מספיק, אמרו די, לא צריך יותר. לא צריך יותר, לך תיתן את זה במקומות אחרים. זה אומר שבאמת הוא עשיר, וזה העשיר האמיתי. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, ומתורתו יראינו נפלאות, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, צא הקדוש ברוך הוא.